פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת כי תצא שנת תשע"ז, הפרשה השנייה שאנחנו קוראים במהלך חודש אלול, וכפי שאמרו לנו רבותינו שכל הפרשיות שקוראים במהלך חודש אלול יש להם רמזים לעבודת החודש הזה כהכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. פותחת הפרשה כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. הפרשה פותחת בכי תצא למלחמה על אויביך, משמע אויבים רבים. היציאה היא יציאת יחיד, כי תצא למלחמה על אויביך זה רבים ונתנו השם אלוקיך בידיך, שוב חוזר ליחיד. אז יש על זה כמה וכמה ביורים בדברי רבותינו. האחד, אם הכוונה למלחמה רגילה שיוצאים למלחמת הרשות, אומרת התורה שהניצחון במלחמה הזו זה רק כשעם ישראל מאוחד, כך כותב האלשיך הקדוש כמדומני. לא כתוב כי תצאו למלחמה, אלא כי תצא כאיש אחד בלב אחד. אז אם תצא אפילו יהיה לך אויבים רבים ונתנו השם אלוקיך בידיך, אתה תצליח לגבור עליהם בכוח האחדות שיש לכם. אם אנחנו נאמר שהפרשה הזאת מדברת על מלחמת היצר, כמו שמופיע כאן ברוב המפרשים, אור החיים הקדוש, כלי יקר ועוד, כי תצא למלחמה על אויביך, האויב מספר אחד של עם ישראל, של כל יהודי, הוא היצר הרע. ולמה קוראים לו אויביך? כי יש הרבה יצרים, יש יצר של תאווה ויש יצר של גאווה ויש יצר של שקרים ויש יצר של בטלה וכל מיני יצרים יש לאדם. אומרת התורה כי תצא למלחמה על אויביך, אתה אומר וואו איזה כמה יצרים יש לי, בא לי להתבטל ובא לי לדבר לשון הרע ובא לי לשקר ובא כל מיני דברים. אומרת התורה אל תיבהל ונתנו השם אלוקיך בידיך, זה נראה לך הרבה אבל כולו זה אחד, האחד הזה בא בכל מיני צורות, אבל זה אחד, אחד נמצא באחורה. אז לכן כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. כל המפרשים כולם דורשים את הפרשה הזאת על מלחמת היצר. ולכן אומרת התורה, מובטח לך סייעתא דשמיא עצום. ברגע שבן אדם יוצא למלחמה, מבטיח לה הקדוש ברוך הוא עזר שמיים מיוחד. למה? כי תצא למלחמה. אם תחליט לצאת למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא שיהיה לך לעזר, כמו שקומר רבנו יונה בתחילת ספרו שערי תשובה, כי יעזור השם לשווים, אומר רבנו יונה, כאשר אין יד טיבה משגת, אדם שרוצה לחזור בתשובה מקבל עזר שמיים, סייעתא דשמיא מאוד מיוחדת להצליח במלחמה הזאת. עד כדי כך שחזל בשיר השירים, אומרים חזל, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי פיתחו לי פתח אחד של תשובה כחודוי של מחת, ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרוניות נכנסים בו. אם אדם פותח פתח כחודוי של מחט בתשובה, מקבל עזר שמיים שהקדוש ברוך הוא פותח כנגדו פתח שאפילו עגלות וקרונות יכולים לעבור בו. אז מה זה כי תצא? מה זה היציאה הזאת למלחמה? הפשט הוא שאל תחכה שהוא יבוא לתקוף אותך. אם אתה תחכה שהוא יבוא לשכנע אותך לעבור עבירה, זה כבר סיפור אחר. למה? אמר האדמור מקוץ, יש פסוק בפרשת בעלותך, וכי תבואו מלחמה בארצכם והריותם בחצוצרות. אם ברגע שמגיע מלחמה בארצכם כבר צריכים לתקוע בחצוצרות, זה כבר מתחיל להיות סיפור, כמו שאומר הנביא, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. איזה שופר זה? זה שופר שנמצא בראש אנטנה, יושב שם זקיף ומסתכל לראות אם באים אויבים. ברגע שבאים האויבים הוא נותן שריקה, נותן תקיעה בשופר, וברגע שהוא נותן תקיעה בשופר כולם באים להילחם. היתקע שופר בעיר, אחד שומע אזעקות עולות ויורדות, כולם רצים למלחמה, מביאים שיש בלגן. אומרת התורה, אל תחכה, אל תחכה עד שתבוא מלחמה בארצכם על הצר הצורר אתכם. אלא מה? כי תצא למלחמה, אתה תצא להילחם, אל תחכה לו. ומה תהיה התוצאה כשאתה תצא להילחם? התוצאה תהיה, ונתנו השם אלוקיך בידיך. איך יוצאים למלחמה כנגד היצר הרע? אדם גודר גדרים, כל אחד ואחד יודע באיזה דברים הוא חלש בהם, באיזה דברים הוא צריך לתקן את עצמו, וגודר לעצמו גדרים, בדיוק כמו שנזיר לא נכנס לכרם, וכמו שכל אחד ואחד יודע באיזה דברים הוא נכשל בהם. אם הוא יודע
שהוא מגיע למקום פלוני, שם מדברים לשון הרע, אז הוא לא הולך לשם. ולכן אומרת התורה, כי תצא למלחמה, תצא לקרב, ואז הוא נתנו השם אלוקיך בידיך, ושבית השביו, תצליח לקחת ממנו בחזרה את אותו מבונות שהוא הכשיל אותך, עד רבה ועד רבה, ושבית השביו, תחטוף ממנו את זה בחזרה. איך? כי אם החזרה בתשובה שלך תהיה מתוך אהבה, אז אפילו זדונות יהפכו לזכויות. אומר הספר אוצרות התורה, כתוב בחובת הלבבות, שאדם שמדבר לשון הרע, אז המצוות שלו עוברות על זה שהוא סיפר עליו, והעבירות של זה שהוא סיפר עליו עוברות אליו. נו, אדם מקבל חבילה של אבונות, השם ירחם. אז הוא אומר, ברגע שאתה יוצא למלחמה, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביות, תוכל לקבל בחזרה את המצוות שלך ולהחזיר לו את האבונות שלו. אז זה הניצחון שמובטח כאן למי שמתחיל בסייעתא דשמיא במלחמה הזאת. הפסוק הבא הוא הפסוק שבעצם מעורר כאן את כל המפרשים לנסות ולהבין מה מונח בו. אנחנו נראה כמה וכמה מהלכים, ובעיקר מה שנוגע אלינו, לעבודת הקודש שלנו בסייעתא דשמיא בימים האלה. אומרת התורה, וראית בשביה אשת יפה תואר, וחשקת בה ולקחת לך לאישה. אדם יוצא למלחמת הרשות, כי במלחמת חובה אין שבויים. מלחמת חובה כנגד שבע עמים, אומר רש"י, הורגים את כולם. הפירוש הדבר זה מלחמת רשות, ואתה הולך להגדיל את ארץ ישראל. במלחמה הזאת ראית בשביה אשת יפה תואר, וחשקת בה ולקחת לך אישה. התואר הזה, יפה תואר, לא חייב להיות שהיא תהיה יפה תואר. יפה תואר, כמו שחז"ל אומרים, שלושה חינות הם, חן מקום על יושביו, חן אישה על בעלה, וחן מקח על לוקחו, אחד קונה משהו. הוא מבסוט עד השמיים, מה אתה אומר על זה? יוצא מן הכלל, משהו מיוחד. ולכן חז"ל אומרים שברגע שאחד בא לשאול אותך מה אתה אומר על זה, תמיד תשבח, הוא לא רוצה לשמוע חוות דעת שלך, הוא כבר קנה את זה, הוא קנה אוטו ב-3,000 שקל. הוא בא רוצה להראות לך את האוטו, אומר בוא תראה את האוטו. אתה אומר לו, שמע, מציאה, אתה יכול למכור אותו ב-6 בלנקו, זה אוטו, חטפת מציאה. לא משנה שזה לא שווה כלום, אבל הוא בא, מה, הוא רוצה להראות לך את האוטו ולהגיד. אני זוכר שפעם אחת, אחד למדתי בכולל, אז אחד שם קנה רכב. אז בהפסקה הוא קרא לכולם לראות את האוטו, איזה מציאה, הוא קנה משהו, זה גלגני מגנזיום, לא זוכר אפילו מה, הוא בא, מציאה גדולה. אז כל אחד ירד, מה שנקרא, לצאת ידי חובה, אמרו לו, וואו, איזה אוטו, וואו, וואו, שיפחו את האוטו, משהו מיוחד, מציאה, והוא עשה לו טסט, בממ"מ, איך קוראים לזה, טסט, עשה לו בדיקה, הכל בסדר גמור. כשיצאנו, ראינו את האוטו, וכולם שיפחו אותו על העסקה החכמה, אחד אומר לו, כדאי לך לעשות וישרים מבפנים. הוא אומר לו, למה לעשות וישרים מבפנים? הוא אומר, אני מכיר את האוטו הזה, בעוד חודשיים אתה עושה, פו, איזה אוטו זה. אז שיהיה לך כבר וישרים גם מבפנים. אמין, כל ה-20 אברכים משפחים אותו, וזה בא, דוחף לו מה שנקרא בפרצוף את מה שכולם חושבים בלב. אומרים חז"ל, חן מקח על מקחו, כל אחד ואחד רוצה משהו טוב, תשבח אותו, קנית, אומר לו, הקנייה. מה תגיד לו? לא, איזה קנייה, סתם עבדו עליך, תשבח אותו. חן אישה על בעלה, אותו דבר, תשבח את המקח שלו, אותו דבר. והדבר הנוסף, מעבר לזה, הדבר הנוסף זה חן מקום על יושביו. אדם מבסוט ממקום שהוא גר, יש אנשים גרים בז'בוטינסקי על הכביש, והם מאוד מבסוטים מהרעש, מהעשן, מהפיח, מאוד מאוד יש להם מזה, אומר, מה, זה מאוד זמין, אתה יורד, יש לך אוטובוס על המקום, אתה רואה גם יש פקקים בדרך לתל אביב, זה מאוד מעניין. זה שאתה שם שם כביסה ואחרי 2 דקות זה שחור, הוא אומר, נו, אז מה הבעיה? זה דווקא טוב. יש לכל אחד, רואה את השבח שלו. לכן אומרים חז"ל, תדע לך, שאתה רואה בשביה אשת יפה תואר, היא לא חייבת להיות אשת יפה תואר, יכולה להיות לא כזאת, אבל כן, אישה על בעלה. טוב, אני לא נכנס לסוגיה, מה? אם הוא תמיד ישבח, מה? אם הוא ישבח תמיד, הוא ישבח אותו, הוא לא אומר את האמת. אם הוא בא לשאול אותך, הוא לא רוצה לדעת האמת. לא, הוא לא בא לשאול אותך, הוא שואל, מה אתה אומר על האוטו שלי? הוא לא בא לשאול אותך. אם הוא היה רוצה לשאול אותך מה אתה אומר על האוטו, הוא היה לוקח אותך לטיול עצמו, לראות את האוטו. הוא כבר קנה, הוא לא יכול לחזור בו. אז מה תגיד לו עכשיו? תם, הוצאת את הכסף? אני יכול לתקן אותו לאבא. לאבא, אם הוא היה רוצה לאבא, אז בעזרת השם היה בא. אם אבא, הוא לא בא אליך לשאול אותך שאלות, הוא רוצה שתשבח אותו, ככה אומרת הגמרא. אם הוא בא לשאול אותך...
אתה לא צריך להגיד את האמת. אם הוא בא לשאול אותך חוות דעת, לפני שאתה, מה אתה אומר? כדאי לקנות אוטו 79 שאוכל יותר שמן מדלק. מה דעתך? אז תיתן לו עצה. הוא כבר קנה, ברוך השם. האוטו אצלו, הוא לא יכול לחזור בו. עכשיו מה, שואל אותך שאלות, מה תגיד לו? אחלה קנייה, אחלה קנייה. אני אומר לך, מזמן שקנו את בנק הפועלים, לא היה עוד קנייה כזאת. זה הקנייה מספר אחד. טוב, רבותיי, בואו נתקדם הלאה. השאלה הראשונה שכולם שואלים פה, איך יכול להיות שפרשה הקודמת לימדה אותנו התורה, שבשעה שיוצאים למלחמת הרשות, מדברים בפני החיילים ואומרים להם, מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו ילך וישוב לביתו? מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו? מי? אומרת הרמה, מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו? מה זה הירא ורך הלבב? אומרים חז"ל, אפילו הירא מעבירות שבידו. מה זה עבירות שבידו? אומרים חז"ל, אסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אדם דיבר בין השתבח ליוצר, חוזר מערכי המלחמה. פירוש הדבר, האנשים שיצאו משם לא היה להם שרח של אבון, שרח של אבון לא. עד כדי כך שהספר המאור שבתורה כותב, מה זאת אומרת הירא מעבירות שבידו? דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, דיבר בין השתבח ליוצר. מה הבעיה לעשות תשובה? הוא חושב עכשיו, אומר, פעם אחת דיברתי, קיבלתי טלפון דחוף, דיברתי בטלפון, דיברתי בין השתבח ליוצר, היה טלפון דחוף. או, אני חוזר הביתה? שואל הספר המאור שבתורה, תעשה תשובה על המקום. על המקום, תעשה חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, תחזור בתשובה. למה אתה צריך לחזור מערכי המלחמה? אומר הספר המאור שבתורה, הבן אדם הזה כזה מדקדק על עצמו, שואלו מה זה, תשובה, חרטה, וידוי? יש ברבנו יונה 20 עיקרי תשובה. עד שאני לא גומר את ישראל כ-20 עיקרי התשובה של רבנו יונה, לא יוצא למלחמה. כל דבר, אתה מדבר באנשים ברמה מאוד גבוהה. הרמב״ם, על מצווה בפרשת השבוע, אומר את התורה, ויתה תהיה לך על עזניך, והיה בשבטך חוץ וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתיך. כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש. מה אומרת התורה? אדם שיוצא למלחמת הרשות, לוקח איתו בתוך הקיטבק, שהוא לוקח איתו טוריה. טוריה. פעם אנשים הלכו לצבא, לפני 50 שנה, כל אחד שיוצא למלחמה היה לוקח איתו טוריה. היה טוריה מתקפלת כזאת. מתקפלת לשניים. אבל זה לא בגלל מה שכתוב בתורה, אלא כדי לחפור שוחות. אם צריכים לחפור שוחות, לכל אחד היה טוריה בתוך הקיטבק שלו. אומרת התורה, אדם יוצא למלחמה, יש לו יתד, יש לו עת חפירה. למה? אם תצטרך לשירותים, אז צריך לחפור בור, ושם תעשה את הצרכים שלך. למה? אומרת התורה, בגלל שאתה הקדוש ברוך הוא מתהלך בקרב מחניך, והיה מחניך קדוש, אתה לא יכול לעשות איפה שאתה רוצה. בין אנשים איפה שאנשים לנים, צריך להיות מקום מיוחד. עד כאן דברי התורה עם פירושו של הרמב״ם. בא החינוך ושואל, מה? בכל אופן, אומר ספר החינוך במצווה תף קוף סמך וב, אומר שנצטווינו כשיצאו חיילים למלחמה, שנכין ונייחד לחיל מקום ידוע, שיש שם כל איש יוצא לעשות צרכיו, כדי שלא יעשו צורכיהם בכל מקום, ובנות המלונות, הכוונה איפה שאנשים לנים, כמו שיעשו האומות. ועל זה נאמר, ויתה תהיה לך מחוץ למחנה. ומשורשי המצווה, כותב החינוך, כתוב בפרשה, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, והיה מחניך הקדוש. כלומר, שנפשותן של ישראל דבקות בשכינה לעולם, וכל שכן במחנה שכולם נקיי הנפש. כי כל הירא מעבירות שבידו כבר הלך ושב אל ביתו, ונשארו במלחמה רק אנשים אשר רוח אלוקים שוכן בתוכם. מי יצא למלחמה? אומר החינוך, רק מה שנקרא הטופ שבטופ אלי ינשארו שם. נו, אז איך ייתכן להבין? טופ שבטופ וראית בשביה אשת יפה תואר? איך אתה יכול להבין דבר כזה? אנשים ברמה רוחנית כזאת הולכים לך, מוצאים אשת יפה תואר, עד כדי כך שהתורה צריכה להתיר להם לבוא עליה בשעת מלחמה? עד כדי כך הדבר הזה דחוף לבן אדם כזה שפרוש מכל ענייני העולם הזה, לא שר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, מעולם לא דיבר בבית הכנסת, לא דיבר בן ברוך שאמר להשתבח. אתה מדבר פה מה שנקרא, אנשים מתקדקים בהלוכי עד הסוף, פתאום מגיעים לאשת יפה תואר. טוב, שאלה שרבותינו דנים בה בהרחבה גדולה. אנחנו רוצים ללמוד כמה וכמה נקודות היום, בסייעתא דשמיא,
וללמוד יסודות שקשורים לכתצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך. בספר אמרי אש הוא מביא את הגמרא במסכת סוטה בדף ג', אומרת הגמרא, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. אם ככה נשאלת השאלה, אז מה אתה מעניש אותו? אם אתה אומר שהוא חוטא, הוא לא היה בשכל שלו, בשפיות, יש כזה מושג במשפט אי שפיות זמנית, יש כזה עולה חזק היום, אי שפיות זמנית. אומר, אם הוא חוטא, אז הוא היה מה שנקרא, נכנס בו רוח שטות, אז מה אתה תובע אותו? על מה התביעה? אומרים רבותינו, משל למה הדבר דומה? משל למה? משל לאדם שהגיע לבור, בור, ויש שלט לקראת הבור, אל תתקרב לשפת הבור, כיוון שהאפר שם מאוד מסוכן, אתה יכול להחליק עם האפר פנימה. מסוכן, אל תתקרב לשפת הבור, תשמור מרחק 3 מטר. בא בן אדם, מתקרב, הוא אומר, התקרב 1.5 מטר מהבור. פתאום האפר שם התחיל לזוז במקומו, טרח נפל בתוך הבור. נו, על מה אנחנו מאשימים אותו? על מה האשמה? האשמה, למה התקרבת לבור? למה קרה? למה התקרבת לשם? פירוש הדבר, השטות הזאת זה הנפילה בתוכו, אבל כתוצאה מה באה הנפילה? הנפילה באה בגלל התקרבות אל הבור. מי ביקש לך להתקרב לבור? שמה התקרבת לשם? אומר הספר אמרי אש, זה מה שכתוב כאן. פרשת השבוע, האיש שיצא למלחמה לא יצא מעצמו. זה לא הייתה יציאה מעצמו למלחמה. הוא נקרא לצאת למלחמה. אתה לא יכול להגיד לו למה התקרבת לשדה ששם נמצאים שבויות. אלא מה? קראו לי לצאת לקרב? אם קראו לצאת לקרב, אז יצאתי. אז היות והוא יצא לקרידי הקרב, אז אתה לא יכול לטבוע ממנו. למה אתה לא יכול לטבוע? כי הוא יצא לשדה הקרב בציוויו של הקדוש ברוך הוא. לכן אתה לא יכול לטבוע ממנו. אלה הדברים שאומר הספר אמרי אש. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת על רעיון נפלא של השחל התורה, וממנו ללמוד יסוד נפלא בעזרת השם בדרכי העבודה של היצר הרע. כותב השחל התורה, אני רק אקדים לו הקדמה. אנחנו נמצאים היום בסייעתא דשמיא, עוד 30 יום מהיום, אנחנו ביום כיפור. 30 יום, היום כמה? ערב יוד, נכון? ליל יוד בחודש אלול, אני טועה או לא? ליל יוד, נו. אז בעזרת השם בעוד חודש מהיום, אנחנו בליל יום כיפור, בסייעתא דשמיא. אומרת המשנה במסכת יומא, אנחנו כבר כולנו תקווה שעד אז, בעזרת השם כבר ייבנה בית המקדש, ויהיה כהן גדול שיעבוד. אומרת המשנה, אחד מסיעי העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, מביאים שני עיזים, שני שעירים, מטילים עליהם גורלות. וגורל אחד להשם, וגורל אחד לעזאזל. אחרי שמטילים את הגורל לעזאזל, בוחר הכהן אדם שלוקח את השעיר הזה למקום שקוראים לו עזאזל. איך הוא היה בוחר את האדם הזה? בעיקר שכתוב בחזקוני ובעוד מפרשים, שהאדם הזה שהיו שולחים אותו היה מת באותה שנה. מי שהיה לוקח את השעיר לעזאזל, באותה שנה היה מסיים את חייו. למה מסיים את חייו? לא ניכנס כרגע לכל הביאורים, אולי פעם שנדבר על השעיר לעזאזל, נדבר גם על הנושא הזה. בכל אופן, הוא היה מסיים את חייו, וכתוב בספר, כתוב בחזקוני, אל תתפלא איך הם ידעו לבחור, כי הם ידעו בגלגל המזלות. מי גומר בשנה הזאת? ועוד ידעו בגלגל המזלות, ידעו הנה להגיד, זה השנה גומר, אפשר לשלוח אותו. טוב, בזוהר הקדוש כתוב שהייתה לו עין אחת גדולה ועין אחת קטנה, והייתה עין אחת כחולה. לא יודע להגיד לכם מה זה העין הזאת כחולה, ואינו מביט במישור. הוא אף פעם לא יכול להסתכל ישר. לא יכול להסתכל ישר. הוא מה שנקרא... פוזל. מה? פוזל. פוזל. או פוזל או החוצה, איך קוראים לזה? קסוקר. כן, בכל אופן. או פוזל או קסוקר, מה שאתה רוצה. העיקר, העיניים לא ישרות. איך אמר אחד שיש לו עין שמאל שלו מאוד יפה. מאיפה הוא יודע? אומר, הימינית כל הזמן מסתכלת עליה. היא מאוד יפה, השמאל. בקיצור, מה שנוגע אלינו, אומר הזוהר הקדוש, העיניים שלהם לא ישרות, חוץ מזה יש להם עין אחת גדולה ועין אחת קטנה ואחד כחול. נו, בסדר גמור. אומר הספר צרור המור, למה דווקא הסימן בעין, למה לא אין לו נחיר אחד גדול, נחיר אחד קטן? אומר כי הוא שוקח את השעיר לעזאזל, עזאזל שם משכנו של הסמחמם, שם הוא יושב, והסמחמם הוא רע עין, לכן שולחים אחד שהעין שלו גדולה והעין שלו קטנה, כך כותב הספר צרור המור, לוקחים אחד כזה, טוב, שולחים את הבן אדם הזה,
הבן אדם הזה יוצא לדרך. אז בהתחלה שהוא יוצא לדרך, מלווים אותו מיקירי ירושלים. יקירי ירושלים מלווים אותו מבית המקדש, היה גשר, הוא יוצא. אומרת המשנה במסכת יומא, דף סמכוו עמוד ב', 10 סוכות היה מבית המקדש עד עזאזל. 10 סוכות. סוכות זה סככות, היו מקימים סככות, וכל סככה וסככה היה יושב בן אדם. בן אדם היה יושב שם, היה שם, אומרת הגמרא, מקרר, היה שם אוכל, שתייה קרה, קפה, תה, עוגות, מה שאתה רוצה, הכל היה בתוך הסוכה הזאת. המרחק בין סוכה לסוכה היה קילומטר. קילומטר מרחק בין סוכה לסוכה. בין הסוכה האחרונה לבין עזאזל היה מרחק של 2 קילומטר. סך הכל צריך ללכת את הבן אדם מהרגע שהוא יוצא מבית המקדש עד שמגיע לעזאזל, כמה הוא הולך? 12 קילומטר. סוכה, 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 10 זה 10 קילומטר, מהסוכה האחרונה עד הצוק 2 קילומטר. למה יותר מדי? 12 קילומטר. בכל סוכה היה אוכל. אני מדבר על זה יום כיפר, תכף אבאלה, לאט לאט. לאט לאט. כל סוכה בין סוכה לסוכה 10 קילומטר. ואחרי זה מגיעים עד הסוף, יש לך 2 קילומטר, 2 קילומטר אחרונים לא מלווים אותו. מהסוכה הראשונה, מירושלים, מהכניסה לירושלים, מהיציאה מבית המקדש, עד הסוכה הראשונה מלווים אותו יקירי ירושלים. שם נמצא בן אדם, הוא נגיע לסוכה שלו אחרי קילומטר הליכה, אומר לו, דוד, אולי תאכל משהו, אתה צמא אולי, דיאט קולה, נתן לך קולה, אתה רוצה עם קרח, סייעתא דשמיא, אולי אתה צמא, אומר לו, תודה, הכל בסדר גמור. אותו בן אדם שהיה בסוכה, הולך ממנו לסוכה הבאה. למה? כי זה עדיין לא תחום שבת, זה לא 2,000 אמה, הוא יכול ללוות אותו לסוכה הבאה. מלווה אותו הוא לסוכה הבאה, הוא כבר אסור לו ללכת יותר. אם הוא הולך יותר, עובר תחום שבת, אז הוא גמר. הבא בתור, זה שנמצא בסוכה מספר 2, מלווה אותו לסוכה מספר 3. זה שבסוכה 3, מלווה אותו לסוכה מספר 4. וכל סוכה, הוא נכנס 5 דקות, יושב מול המעברר, בראבו, מדיק מזגן, הכל מזגן עובד שם, ואומר לו, דוד, אולי אבטיח קר משהו, מלונים אולי, סייעתא דשמיא, אולי תאכל משהו, תשתה משהו, שום דבר. ככה עובר ממקום למקום בסייעתא דשמיא. טוב, מגיע לסוכה האחרונה, משם הוא צריך ללכת 2 קילומטר, כבר אף אחד לא מלווה אותו. הולך לבד, עד שמגיע למטה, וזורקים אותו. אומרת הגמרא, אם בסוכה השמינית, או השביעית, או השישית, הוא מרגיש שהוא הולך למות, הוא מרגיש שגמרנו, אין לו כוח יותר, הוא הולך למות, אז מה עושים? נותנים לו לאכול. נותנים לו לאכול. אוכל, וממשיך הלאה. נו, ברוך השם. זו דברי המשנה. אומרת הגמרא, ומעולם לא היה צריך לכך. 830 שנה עמדו בתי המקדש, 830 שנה. 410 בית ראשון, 420 בית שני, מעולם לא קרה שאותו אדם שלקח את השעיר לעזאזל, לא קרה דבר כזה, שנצרך לאכול ביום הכיפורים. תארו לעצמכם, רבותיי, יש פה ברוך השם אנשים עם כושר, לא? 12 קילומטר ביום כיפור, מירושלים למדבר יהודה. נו, אתם בכושר 12 קילומטר? אתם יודעים עד איפה זה 12 קילומטר? מפה להרצליה, לא? הרצליה. אתה יכול ללכת עד הרצליה ביום כיפור? אתה הולך עד, אני יודע, עד ויז'ניץ, אתה מגיע עם לשון בחוץ. נכון? עד הרצליה. הולך הבן אדם ושם מגיע לצוג וזורק אותו למטה בסייעתא דשמיא. אומרת הגמרא סמך זין, יומה, מעולם 830 שנה היה יום כיפור בבית המקדש, מעולם לא נצרח אותו אדם שלקח את השעיר לעזאזל, בדרך כלל זה היה כהן, היו פעמים שזה היה ישראל, כי לא מצאו כהן שעתיד למות באותו שנה, אז לקחו ישראל אחד, הגמרא מספרת שהיה אחד, קראו לו ארסלה, הגיע מציפורי, ופעם אחת הוא לקח את השעיר, בכל אופן, תמיד זה היה כהן, הגיע לשלם מקום אחרון, שולח את השעיר לעזאזל, ונגמר. אומרת הגמרא, הפעם לא קרה, הפעם לא קרה שהוא נצרך לאוכל. נו רבותיי, אם הוא לא נצרך לאוכל, בשביל מה שמים לו אוכל? בשביל מה שמים לו אוכל בכל מקום? אם הוא לא צריך את זה, בשביל מה שמים לו אוכל? אומרת הגמרא, אינו דומה מי שיש לו פת בסלו, למי שאין לו פת בסלו. אם לא היית שם לו סוכות, ולא שם לו אוכל בסוכות, אחרי קילומטר היה יוצא,
מירושלים, אחרי קילומטר וחצי, היה אומר, אני אין לי אוויר, אין לי אוויר. מיד נותן לחצן מצוקה, מזמין את כל הצולה. נו, אומרת התורה לו, בוא תעשה לו סוכות. אדוני, אתה רוצה לאכול? בבקשה, בטיח, בבקשה. אתה אוהב גבינה עם שוקו? בבקשה, יש גבינה עם שוקו. מה שאתה רוצה, יש הכל. יום כיפור, הכל בסדר גמור. פירוש הדבר, אומרת הגמרא, בשביל מה עשו את זה? אין לו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו. עד כאן דברי הגמרא, יומא סמך וב סמך זין. בבית המקדש. זה לא קשור אליו. בבית המקדש הייתה זהורית. הוא זורק את השעיר, הוא קושר שם לשון של זהורית, אבל מאיפה ידעו שיעברו הלבנות? הלשון של זהורית שבית המקדש היה הופכת מן אדום ללבן. כן, כנגדו, לשון של זהורית, שזה משך חוכמה מסביר למה זה. הוא מסביר למה הלשון של זהורית, למה הוא קושר את זה ולמה על השעיר. הכל קשור ליוסף. בגלל שיוסף לקחו שעיר וטבלו את הכותונת שלו בדם, אז הוא מסביר את הכל, עלי בדי יוסף, תקל משכוך מפרשת סחרי מויס, תמצא בזה הרבה דברים מעניינים. טוב, עד כאן הקדימון לדברים של השח. בא השח על התורה ואומר השח, סליחה, לא אתה, השח על התורה, כן, פרשת שבוע. הוא מביא ירושלמי, מספר הירושלמי, רבי חגי היה חולה. יום כיפור היה חולה, לא חש בטוב, רבי חגי לא חש בטוב. נו. הוא לא הלך לשאול רב אם מותר לו לאכול או לא. הוא לא הרגיש טוב, בסדר. שכב במיטה. בבוקר הגיע לרב ממנה לבקר אותו, וראה אותו חיוור כמו סיד, ראה אותו לבן. עכשיו אתה הולך לאכול, הרגע אתה הולך לאכול ולשתות, הרגע. כך אומר לו רב ממנה. הוא אומר לו, אני בעוד שעה באה, אני רוצה לראות שאתה אחרי האוכל. אחרי שעה הוא בא, שוכב, הפנים שלו, ברוך השם, חזר לו הצבע. שואל את רבי מנה, אכלת משהו? אומר לו, לא. אומר, תראה, אתה נראה, אתה נראה מצויה, לפני רגע היית כולך לבן, מה קרה? אומר, כבוד הרב, באותו רגע שאמרת לי שאני יכול לאכול, ברוך השם, חזרו פניי. כל הזמן דאגתי, אולי לי נפילת סוכר, יעלה לי מלח, יתרומם הקלציום, ירד על החזדם, ירד, כל הזמן הייתי בלחץ. לא ידעתי מה לעשות. ברגע שאמרת לי, רבנו, ברגע שאתה לא מרגיש טוב, תאכל, אתה יכול לאכול. ברוך השם, נרגעתי, עכשיו אני מרגיש טוב, הכל בסדר גמור. אם ככה, עד כאן השח. אומר השח, תבין טוב מאוד. כשהקדוש ברוך הוא מצווה בתורה לא לעשות דבר מסוים, או שהוא מצווה בתורה כן לעשות דבר מסוים, בא היצר הרע. בא היצר הרע. למה הוא בא? אם הקדוש ברוך אומר לך להתפלל, בא היצר אומר לך אל תתפלל. הקדוש ברוך אומר לך, תפילה מתחילה. בפתח אליהו, במטובו עליך, מה יצר אומר לך, תשמע, אני מכיר אנשים שהתחילו מברוך שאמר ושרדו 120 שנה. מההתחלה, מה קרה? ברוך שאמר, גם לא רע. נו, ברוך השם. מה אתה צריך לצאת את הסוף? מה קרה? תקיעת שופר זה בסוף, אבל כל השנה גמרת להגיל תורה ויאדיר, אתה יכול לצאת. נו. הוא בא לשכנע אותך במה? במה שאתה מצווה. שהקדוש ברוך אומר לך לא לעשות מעשה מסוים, הוא משכנע אותך כן לעשות מעשה מסוים. אז על מה? איפה הוא בא? או שהוא מצווה אותך כן לעשות, או מצווה אותך לא לעשות. מה קורה בדבר שקודם בוחו? לא מצווה. לא מצווה. שם מה לא בא יצרה, לא אומר לך כלום. למה? כן, לא ציווי ללא, ולא ציווי לכן, אז למה שיבוא? יש איסור להסתכל על תוקים? אין איסור. אז בא יצרה, בוא, בוא תראה תוקים. למה? הוא לא מפיע לך אנרגיה. אתה רוצה, תראה תוקים. אתה לא רוצה, תראה תוקים. תעשה מה בא לך. למה? כי אין מצווה לראות, ואין איסור לא לראות, אז הוא לא בא. מתי הוא מגיע? או כשיש איסור, או שיש מצווה. אומר השח על התורה, זה מה שחזל אומרים לנו, זה מה שרשי מביא כאן. אומר רשי, למה התורה התירה אשת יפה תואר? לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. מה זה כנגד יצר הרע? היה צריך לומר, לא דיברה תורה, אלא בעד יצר הרע. מה זה נגד יצר הרע? אומר השח על התורה, כנגד. כי אם התורה הייתה אוסרת לו אשת יפה תואר, אז מה היה קורה? כל הזמן היה משכלה אותו, תיקח את התואר, תראה, תראה, אתה מפסיד, תראה, הבת של נסראללה, תראה איזה יופי של דבר. באותו רגע שהתורה אומרת לך, כן, אתה יכול לקחת, תתחתן עם הבת של נסראללה, קח אותה. אני אתחתן עם הבת של נסראללה? אני! ילך היא ביחד עם אבא שלה ביחד, אני! מה קרה? כי באותו רגע שהוא אמר לך שמותר, עובר לך כל החשב. מתי הוא בא? הוא בא כשאומר לך שזה אסור, אז הוא מגיע. אומר רב חיים שמואלביץ, מזה למד שלמה המלך את החוכמה הגדולה שלו. דוד המלך אמר לשלמה המלך לפני שהוא מת,
אמר לו, אני מצווה אותך להרוג את שמעי בן גירה. למה להרוג אותו? כיוון שהוא קיללני, קללה נמרצת. קילל אותי, היה מורד במלכות, ויהודה היה מורד במלכות, צריך להרוג אותו. טוב, בקיצור, כך אומרת, כך נאמר. אמר לו אבל דוד המלך, ועשית כחוכמתך, תעשה מעשה חכם. מה זה מעשה חכם? הלך שלמה המלך, ואמר לו לשימי בן גירו. למה דוד המלך לא הרג אותו? כי כל זמן שדוד המלך היה חי, עדיין לא הרג, לא יצא משימי בן גירו, לא יצא מרדכי היהודי. וכל זמן שלא יצא מרדכי היהודי, לא יכל להרוג אותו. למה? כי מרדכי היהודי היה כל ההסלה של המן, היה מרדכי היהודי. מי היה מרדכי? הבן של... הוא מרדכי... בן שמעי, בן קיש, זה השם שלו, נכון? אז השם שלו היה בן שמעי, אז הוא בן של שמעי. אם הוא בן של שמעי, כל זמן שמרדכי לא נולד, אפשר להרוג אותו. ברגע שדוד המלך סיים את חייו, כבר נולד מרדכי, אומר לו, בבקשה, תהרוג אותו, מורד במלכות. בסדר גמור. אבל תהיה חכם, אל תיקח אקדח תירה בו. בא אליו שלמה המלך, מה אומר לו? אוי ואבוי לך, תדע לך, אתה תחיה, אתה מורד במלכות, אבל תזכור, אתה יכול לחיות בירושלים עד 120 שנה, ביום שתצא החוצה, דמך בראשך, תדע לך, בן מוות אתה, ברגע שתצא מירושלים, דמה בראשך. שואל רב חיים שמולבית, חסר אנשים שלא יצאו מירושלים כל החיים שלהם? לך למאה שערים, משפחות שלמות לא יצאו מירושלים. נולדו בירושלים, למדו בירושלים, התחתנו בירושלים, וימותו בירושלים, ויקברו בירושלים. לא יוצאים. נכדים יכולים להתחתן בבני ברק, בבית שמש, הם לא יוצאים בירושלים. נו, אז מה קרה? לא, תצא בירושלים. לא יצא בירושלים. אמר שלמה המלך, אם אני אגיד לו, אתה יכול להיות בירושלים, הכל בסדר גמור, הוא לא יצא. אבל לא, אבל באותו רגע שאני אומר לו, ברגע שתצא תמות, מה תהיה התוצאה? היצר כל הזמן יגיד לו, תצא, תצא מירושלים, תצא, ראית פעם את הנוף של בית שמש? למה? כי הוא אומר לך לא, באותו רגע שהוא אומר לך לא, היצר מושך אותך לכן, זה החוכמה. רבותיי, כמה בני אדם עוברים ליד גדר, בחיים לא נוגעים בגדר, בחיים לא. לא נוגעים בגדר. למה שתיגע בגדר? מה, אתה זקן צריך להחזיק גדר? לא, אז למה? ברגע שכתוב זהירות צבע טרי, כולם ניגשים לראות. אם זה עוד טרי. למה צריך לראות זה טרי? מה קרה? כתוב שזה טרי, צריך לדעת אם זה אמת או סתם משקרים אותנו מחברת חשמל, אולי זה לא טרי. אז בודקים כל הזמן, מתי? שכתוב לך טרי, אתה בודק, אם לא כתוב כלום, אתה לא מתקרב לעמוד הזה. למה שתקרב למה? יש לך מחותן שלך עמוד הזה? למה שתתקרב אליו? למדנו מכאן יסוד. לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. שמה? ברגע שבן אדם יודע שהדבר הזה אסור, היצר הרע מושך אותו. אמרה התורה, תדע לך, שאם אני אסור לו אשת יפה תואר, מה תהיה? היצר רע ימשוך אותו, היצר רע יגיד לו, בוא תיקח. ברגע שהיא מותרת, אומר, מה, אני אתחתן עם גויה בחיים לו. עד כאן הדברים שאומר השח על התורה. הרב אברמסקי, זכר צדיק לברכה, אמר פעם, שהוא היה באוניברסיטה, הוא נתן שיעור באוניברסיטה בלונדון. הוא אמר שאחד הסטודנטים שאל אותו, כבוד הרב, איך אפשר? איך אפשר את זה? איך אפשר את זה? איך אפשר להתאפק מזה? איך אפשר להתאפק מזה? אמר לו הרב אברמסקי, הקדוש ברוך הוא שברא את האדם וברא את הנשמה של האדם, אמר, יש רק מצב אחד, מצב אחד, שאומר הקדוש ברוך הוא, אני מתיר לך לקחת אשת יפת תואר. מתי? במלחמה. סימן שזה, אי אפשר לעמוד בזה. כל דבר אחר אפשר לעמוד. נשאלת השאלה באמת, למה אי אפשר לעמוד? הרמב"ן, לא כאן, הרמב"ן בהמשך אומר, אומר הרמב"ן, אתה יודע למה אי אפשר לעמוד? כי בן אדם במלחמה מאבד את כל הגבולות שלו. כל הגבולות. אתה מוציא בן אדם מחוץ לקומרה שלו. אתה מוציא בן אדם מחוץ למסגרת שלו. מלחמה עקובה מדם, יש הרוגים. מלחמה שהורגים. מלחמה שגוזלים. מי גוזל? אתה לוקח, נכנס לבית, אתה לוקח משם את כל השלל. או יש לו ברוך השם הרבה כלסק לזהב, אתה בא, אורז ארגזים, לוקח. אתה לוקח, אתה נזהר על פרוטה חס וחלילה. פרוטה אתה נזהר, אתה מחזיר למישהו חזר עם משהו, אתה כבר עושה תשובה על זה. ולא, פה אתה אורז ארגזים, לוקח בלי חשבון. לוקח, מה קורה אם שאין לבן אדם מה לאכול? מה קורה, נמצא במלחמה ואין מה לאכול. מה עושים? אוכלים מה שיש. אוכלים מה שיש, ומה יש? הדבר אחר. הכל. הכל. הוא מגיע למקום שיש שם בשר תמותות, אוכל את זה. הוא מגיע למקום בלבנון, כתוב שם בשר אחמד אצלים. נו, ברוך השם. הוא יודע שאין שם שום בדץ.
אבל צריך לאכול, מה עושה? אוכל! מה יכול לעשות? אומר הרמב״ם, במלחמה נפרצים כל הגבולות. כל הגבולות! אם בן אדם פורץ את כל הגבולות, כי הוא נמצא במלחמה, ואין אוכל אז אוכלים הכל, ושאין, ושלוקחים הכל, ונפרץ כל הגדרות שלו, אז אם נפרץ כל הגדרות, אז פתאום הוא רואה אשת יפת תואר. פירוש הדבר, שאדם נמצא במערכה כזאת, אתה לא יודע לאיפה זה יגיע. אין לך מושג לאיפה זה יגיע. עד כאן הדברים הנפלאים של רבותינו סביב העניין. אבל, אומרת התורה, תדע לך, אם אתה בכל אופן החלטת שאתה לוקח אשת יפת תואר, תדע לך שהתוצאות של זה לא סימפתיות. למה? כי אם תביא אותה הביתה וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, וגילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה, היא הולכת בלי שערות ומגדלת ציפורניים, ויושבת ובוכה את אביה ואת אמה ירח ימים, היא לא באה אליך בגלל שהיא רצתה לבוא. חטפת אותה מהבית. יכול להיות שיש לה בעל שנמצא שם והיא אוהבת אותו. יש לה ילדים שם והיא אוהבת אותם. מותר לו לקחת אפילו אשת איש. הוא לא צריך לקחת בתולה. מה זאת אומרת עד כדי כך? אשת איש, כן? אתה מדבר על גויה. גויה. מה זה אישה של חתול? אין אישות אצל נוחים, כך אומר הרמב״ם, מלכות מלכים. נו, אז מה? אתה יכול לקחת בתולה, ויכול לקחת אלמנה, ויכול לקחת מהורסת, ויכול לקחת נשואה. האישה הזאת יכולה לשבל, חי איתו יפה מאוד, 10 שנים, מחכים לה בבית 5 ילדים. תופס הבן אדם, לוקח אותה, מעלה אותה לג'יפ, שם אותה, קושר לה את הידיים מאחורה, ולוקח אותה פה, מגיעה לארץ ישראל על הג'יפ. ואיפה אותה? מביא אותה הביתה, שם אותה בפתח של הבית, עושה לה קרחת, ועכשיו 30 יום היא יושבת שם. מה אתה חושב שהיא יוצאה ב-30 יום? בוכה! בעלה מוחמד היקר, מתגעגעת אליו, הילדים שלו, פוסמה, פאוטמה וכל מה שזז שם, מתגעגעת הילדים, יושבת בוכה! אחרי 30 יום החלטת שאתה מתחתן איתה. מה מתחתן איתה? מטביל אותה לשם גירות. מה, היא רוצה להתגייר? היא רוצה להתגייר? היא רוצה לחזור הביתה. אבל מה יכול לעשות? היא אצלך תחת הידיים. אתה לא יכול לעשות ממך. אתה הייתה בשבי, אתה לא יכול ללכת הביתה. אז היא תובלת לשם גירות. תובלת לשם גירות, זה נקרא לשם גירות. היא רוצה להתדבק בקדוש ברוך הוא. היא רוצה להתדבק בשכינה. היא רוצה להתדבק בעם ישראל, בעם הנעלה. שום דבר, בכפייה, תפסת אותה, קשרת אותה, הבאת אותה עם קומנדקר פה, גמרנו, מה יכולה לעשות? אומרת התורה, הגירות לא גירות, זה לא שווה כלום, ואתה יודע מה תהיה התוצאה מזה? למה נשמחה פרשת בן סורר ומורה לפרשת אשת יפת תואר? לומר לך שכל מי שלוקח אשת יפת תואר, מה התוצאה הסופית? יהיה בן סורר ומורה. זה התוצאה. בטח, מה קרה? כן. מה, מה? מה שאת אומרת עושה לה? מה הוא עושה לה? לא הבנתי מה הוא עושה לה. אין להם, כנראה שמישהו שם בסביבה שמטפל בזה, יש כנראה ספריות. ואם הוא עושה לה, נהיה לך יותר טוב? לא הבנתי מה. ברוך התורה דינו ילוהינו, מלך אוילום, שהכל נהיו בדברוי. טוב, רבותיי, בא הספר אמרי שמאי, ושואל שאלה מאוד יפה. למה הורגים בן סורר ומורה? אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, למה? אומר בן סורר ומורה, אינו חייב עד שיגנוב ויאכל תרתמר בשר וישתה חצי לוג יין שנאמר זולל וסובה. ובן סורר ומורה נהרג על שם סופו, הגיעה התורה לסוף דעתו של אדם, שסוף מחלם המון אביו ומבקש לימודו ואינו מוצא, ועומד בפרשת דרכים ומלסתם את הבריאות, אמרה תורה, ימות זכאי ועד ימות חייב. עד כאן הדברים שמביא רש"י, תנחומה, גמרא סנהדרין עין ב' וכו'. שואל הספר אמרי שמאי, למה זה קורה? למה מי שלוקח אשת יפת תואר בטוח יהיה לו בן סורר ומורה? למה? למה? הוא אומר דבר נורא, והוא שואל שאלה יותר קשה. אם אתה אומר שמאשת יפת תואר יוצא בן סורר ומורה, זה סימן שאתה מודיע שאין לו דרך תשובה. אין תשובה. אם אתה אומר שהילד הזה גונב, והילד הזה שותה יין,
וכך וכך סופו, שיהיה כך, פירוש הדבר, איבדת דרך תשובה. אז אם זה קרה בגיל 14, יש תשובה. אם זה קרה בגיל 12, אין תשובה. אם זה קרה בין 13 ל-13 ושלושה חודשים, אין תשובה, ירדה. מה זה? מה מונח כאן? ולמה בן צורר ומורד זה דווקא חייב להיות בן של אשת יפה תואר? אמנם זה לא תמיד ככה, זה יכול להיות גם אשת יפה, בלי אשת יפה תואר יכול להיות בן צורר ומורד. זה לא חייב להיות. רק למה נשמחה פרשת בן צורר ומורד לאשת יפה תואר? לומר לך, שמי שלוקח את זה בטוח יהיה לו ככה. אומר הספר אמרי שמאי בשם הזוהר, תדע לך שבן צורר ומורה עידה התורה, היות והגיור שלה לא גיור אמיתי, אז כל הזוהמה של הגויות נשאר בה. כל הזוהמה הזאת, אישה שמתגיירת לשם שמיים, על ידי זה שהיא תובלת, היא מסלקת מעצמה את כל הזוהמה של הגוי. אבל היות וכל הגירות שלה הייתה בכפייה, אם הגירות הייתה בכפייה הוא מביא בשם הזוהר, וקשה מאוד להעביר הזוהמה ממנו, זה כמעט בלתי אפשרי. אומר על זה רב חיים שמואלביץ, דע לך שהסיבה שאדם שהתחתן עם אשת יפה תואר מגיע לבן צורר ומורה, זה בגלל שאם אתה לא מסוגל לעמוד בתאוות שלך, אתה לא יכול לדרוש מהילדים שלך שהם יעמדו בתאוות שלהם. איך הבאת את הגברת הזאת? איך הבאת אותה? בגלל שאתה לא מסוגל לעמוד בתאוות שלך. אם אתה לא מסוגל לעמוד בתאוות שלך, איך אתה רוצה שהילדים יעמדו בתאוות שלהם? לכן התוצאה שהוא לא מסוגל להתאפק, לא מסוגל, למה? כי בתור גויים כל היום אוכלים בשר, כל היום שותים יין, אז מילא, זאת התוצאה. מה רבנו? אתה אמר קודם שבמלחמה נפרצים כל הכל, זה הכתרה מצפה שאדם שיקח נשאר את נפתוח, יתחיל לחשוב? אין לו מחשבה. נכון, שאין לו, אין לו חינם. מה רק כמו לאומר, שלגבי נושא שבן סולל אומר, שכל אביב וכל אמו אותו דבר, שלא היה קיים. אין לו חינם, אני לא חולק עליך, אבל אני רוצה להסביר למה אומרת הגמרא שאדם שיוצא למלחמה ומאבד את הגבולות, איך יוצא לו בן כזה? מה התשובה? התשובה היא פשוטה מאוד, אתה הולך לשיטה שבן צורר לא היה ולא עתיד להיות. כן, אבל יש שיטה שאומר אני ראיתי וישבתי על קברו, יש גם כזה שיטה. נלך לשיטה שלא היה, אלא מה? דרוש וקבל שכר. אז מה דרוש וקבל שכר? תדע לך שאם אתה הולך ומשתמש בתאוות שלך ואתה לא מסוגל לבלום את התאוות שלך, התוצאות יהיה שגם לילד שלך יהיה תאוות. זה התוצאה. ממה לומד מזה רב חיים? אומר רב חיים, מכאן תלמד שאי אפשר לחנך ילדים כשאתה עושה להפך. אי אפשר. אם אתה שוכב על המיטה עם נעליים, אתה שוכב, אתה מגיע מהעבודה, אתה רוצה לשקף כמה דקות, אתה לא מורא חולץ את הנעליים. מה אתה עושה? עולה עם הנעליים, שם אותם על המיטה. אבל שהבן שלך עולה עם המיטה, עם הרגליים על המיטה, מה אתה עושה? מה אתה יודע? הבן שלך מפחד ממך, הוא לא אומר לך מילה. אם לא מפחד, הוא אומר, סליחה אבא, אבל איך אתה אתמול בערב? לא, עם הנעליים, עם הבוץ אפילו. לא רציתי להגיד לך, אבל בערב אמא שפשפה את זה, נו. אז מה? אתה יכול לחנך את הילד שלך כשאתה מתנהג לא ככה? אין אפשרות כזאת. איך אמר המלאך למנוח? מה הוא אמר למנוח? את הבן שלך שמשון יהיה מה? שמשון יהיה נזיר, ולכן מה? לכן גם אתם אל תאכלו ענבים ויין. למה הם אסור להם לאכול? הוא נזיר. אמר הרב שבו, פשוט מאוד, אתה יודע למה? אתה לא יכול לדרוש מהילד שלא יאכל ענבים ולא ישתה יין, שאתה כל הזמן אוכל. אתה בא אליך ואומר, מה אתה אוכל כל היום? אומר, למה? מה אתה עושה כל היום? אתה לא אוכל, אתה רק מיישר את האוגות. אתה לא אוכל כל היום. אתה רק מיישר, וברגע אחד אתה גומר את כל המגש. נו. שם סיבה. מה השם סיבה? כן, אבל הקדוש ברוך הוא גם אמר, כשהוא אמר לו את זה, הוא גם אמר לו, תדע לך, אתה לא יכול לחנך אותו להיות נזיר אם אתה בעצמך לא נוהג ככה. אי אפשר. אם אדם רוצה שהילד שלו יאכל אוכל בריא, אתה רוצה, יש עכשיו טרנס, כולם אוכלים לחם שחור והכל בריא, יש עכשיו איזה, הכל בריא היום. לחם, לא יודע, לחם שחור ולחם קל, כל מיני. אתה לא יכול לאכול בגטים ולהגיד לה, יש לך תאכל את זה, את השחור הזה. אתה אוכל עם גבינה צהובה, עם טוסט, עם זיתים, עם גבינה צהובה שיוצאת מכל הצדדים, אומר לה, יש לך תאכל טונה במים. למה טונה במים? הוא אומר, כי זה בריא. אבא בן פורת יוסף, אתה דובי, ואתה בריא. נו, אז מה אתה רוצה מהחיים שלי? אם אתה רוצה לחנך אותו, אתה חייב להיות באותו מוטו, אותו דבר. אומר לה, רבותינו, תדע לך שהעמידה הזאת, אומר רב חיים שמואלביץ, חייבת להיות באותו רעיון, באותו רעיון בין ההורים לבין הילדים. הראיה,
שהתורה מדברת בפרשת אמור על המגדף, מגדף, קם אדם ומקלל את הקדוש ברוך הוא רחמנא ליצלן. איך יוצא דבר כזה? איך יוצא? אומרת התורה, אתה יודע איך זה יוצא? האיש הזה קוראים לו, איך הוא? אמא שלו קוראים לה שלומית בת דברי, ואיך קוראים לאבא שלו? איש מצרי. למה התורה צריכה לכתוב מי ההורים שלו? קם אחד וגידף. מה זה משנה לך מי ההורים שלו? התורה רוצה להגיד לך איך יצא ילד כזה. איך יצא? כי אמא שלו שלומית בת דברי הייתה אומרת שלום לכולם. שלום! וכולם הייתה אומרת שלום. יהודים, ערבים, לכולם. כל מי שבאת. בוקר טוב אדוני, בוקר טוב לך אדוני, בוקר טוב. אתה ערבי, סבח אל נור, סבח אל חר, סבח. כל הזמן, ברוך השם. אז הם אלה כולם הכירו אותה, זה הגברת, אומרת לכולם שלום. אחרי זה שבא המצרי ותקף אותה, אז המצרי הזה לא סתם תקף אותה, הוא כבר הכיר אותה, מאיפה? מהשלום שלום. אומר רבן עובדיה ספורנו, כתבה התורה והוא בן איש מצרי, למה? לומר לך, שאצל יהודי לא יהיה דבר כזה, שמישהו יקלל את הקדוש ברוך הוא. מי זה חייב להיות? סימן שאבא שלו הוא מצרי. זה מה שהתורה באה להגיד לך. מצד שני אומרים לנו חז"ל, אם יש לך אמא צנועה ואמא קמחית, שבעה ילדים כהנים גדולים, מאיפה זה בא שבעה ילדים כהנים גדולים? ממה? נוהגת במידת חסידות כזאת, משרישה בילדים שלה, כמה צריכים להיות צנועה, עד זה שלא רואים שערות ראשה את קורות ביתה. ספר לכם סיפור, רבותיי, תשמעו סיפור. אתם מתעלפים מהסיפור, אני לא יודע אם סיפרתי אותו פה פעם. נסעתי לנחם, חבר, חבר, ברוך השם, ישב שבעה במקום בארץ, אני לא רוצה להגיד את הזהות שלו, יכול להיות שאנשים יעלו על השם. נסעתי לנחם אותו באיזשהו מקום. משפחה, כמדומני, 10 נפשות, 10 ילדים. אבא נפטר מזמן, ואמא נפטרה. בקיצור, יושבים שם 7, יושבים, אני חושב, 6 או 7 בנים ו4 בנות, 3 בנות. ואיך שנכנסתי, היה ויכוח שם, הלוכה כזה, שטייספס, בהלכות סבילוס, הוביל רשע, שהוא מביא מהרשדם, והוא כתיב איזה ככה, ובקשר החיים, ומביא מהרשום, ומביאים ספרים, ומביאים, בקיצור, כל אחד שם זורק איזה פצצה אחרת. לא תגיד הלכות שבת, הלכות אבלות, זה מביא ככה וזה מביא ככה, זה מביא בדברי סופרים, מביא משם וזה גשר החיים, הוא אומר לא וזה לא קרה רמו ומביא רמו וזה וזה וככה וזה, ודנים ודנים, אמרתי להם מאיפה יצא להם כאלה פצצות פה, בוא. אני מבין, חושב, הלכות אבלות, כל אחד פה מוציא פצצה אחרת, אומר תפתח שמה, תפתח זה, תפתח לא יודע ביוד, אומר תקה למטה בעגל, כל אחד תותח בפני עצמו. אני שואל את אחד הילדים שם, שאותו אני מכיר, למדתי בישיבה, לא למדתי בישיבה, הוא למד בישיבה, אני רק הייתי לידו, זה מדויק, הוא למד בישיבה, ושאלתי אותו, תגיד, איך יצאתם כאלה פצצות, מה? הם לא גדלו בתוככי בני ברק, גדלו במקום שגרים שם דתיים, יהודים נחמדים מאוד, אבל לא תגיד, היו בכל חזון איש, אבא שלו היהודי, פשוט והרי שמיים, ואמא שלו גם אישה, עולים חדשים איזשהו מקום, אני אפילו לא יודע מאיפה, וברוך השם, אחד-אחד! אחד אחד אומר לי, אתה רוצה לשמוע סיפור? אז איך הסיפור? אנחנו באנו לגור במקום שאיפה שההורים שלי גרו, היה יישוב קטן עם כמה עשרות משפחות חרדיות. הייתה שם גננת, והגננת הזאת ילדה בשוטו ומצלחת, ילדה. אז הביאו מילוי מקום. מילוי מקום, גננת הביאו מילוי מקום. נו, גננת שתבוא עם מילוי מקום זה סיפור. צריכה לנסוע, כמה אוטובוסים, זה לא מקום שיש שם הרבה דתיים, צריכה לבוא ממקום, נו, הביאו. הגננת הזאת אמרה לילדים ככה בשיא ההתרגשות ביום שישי, בלקת נרות, כל ילד הולך לאמא שלו ולוחש לה באוזן, לא יודע מה, אמרה מה אומרים באוזן, האמא הכי יקרה בעולם, אמרה להם משהו להגיד באוזן, לא, גמרה, כולם הולכים, אומר לי זה שישב שבעה, אומר אח שלי הגדול היה שם בגן והוא ניגש לגננת והוא אומר אני לא אומר לאמא שלי באוזן כלום, כלום. היא חשבה זה חצוף הקטן הזה, כולו בן 5 וכבר כזה חוצפן. אומרת לו למה, למה מוישלה, למה? הוא אומר כי לאמא שלי אין אוזניים. הגננת נהייתה לבנה כמו סיד, כמו סיד. אתה אומר להדיר, אמא בלי אוזניים? לא שמענו אף פעם דבר כזה. אמא בלי אוזניים? טוב, אז הוא אמר, אז אל תגיד. מותק הוציאה אוטופי, נתנה לו טופי, ואפילו אוטופי, רבו שלחה אותו. כולם הלכו הביתה, ניגשת הגננת לסייעת. תגידי, לאבא של, לאמא של מוישה, לאין אוזניים? מה קרה לה? בטח שיש לה אוזניים. לא, ילד אמר שאין אוזניים.
בטח אוזניים, מה קרה לך? האוזניים, יש לה אפילו משקפיים, לא רק שיש לה אוזניים. הילד אמר שאין אוזניים, הוא אומר, לא, אמא שלו, הוא בחיים לא ראה את האוזניים שלה. למה הוא לא ראה את האוזניים שלה? היא הולכת עם מטפחת עד כאן, הוא בחיים לא ראה את האוזן שלה. יש כאלה, יש עגילים, כמו כלוב לטוקים. אז אתה יודע שיש עגילים, יש אוזניים. הילד לא יודע שיש לאמא שלו אוזניים, בחיים שלו לא ראה אוזניים. הוא אומר, ילד שבחיים לא ראה את האוזניים של אמא שלו, אתה יודע מה יוצא מזה? שבעה ילדים פה פצצות, אחד יותר מהשני. אתה מתפלא שיש כאלה תלמידי חכמים? מה פירוש הדבר? צניעות! שבעה בנים של הקמחית, ממה באו? שלא ראו קורות, קורות ביתה את שערות ראשה. זה מה שלמדים אותנו רבותינו. אומר רב חיים שמולביץ, פירוש הדבר, שאם אדם לוקח אשת יפה תואר, תדע לך, כל הגנים של הגויות שבה, הכל נמצא שם, אז פלא שהוא יוצא סורר ומורה. עד כאן הדברים שמביא רב חיים שמולביץ. אם ככה בסייעתא דשמיא, בוא ניגש לעוד נושא אחד. אומר דוד המלך בתהילים מזמור ג' מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. שואלת הגמרא, מסכת ברכות דף זין, מזמור לדוד? מזמור? אומר כן, מה מזמור? אומרת הגמרא, מזמור בלא קינה? משל למה הדבר דומה? משל לאדם שיצא עליו שטר חור, קודם שפראו היה עצב, לאחר שפראו היה שמח. כך דוד המלך, כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא, הנני מקים עליך רעה מביתך, היה עצב, אומר שם העבד, או שם הממזר, דלא חייס עליי. כיוון דחזה דאף שלום, הוא שמח. עד כאן גמרא ברכות דף זין. בא הספר אוצר תהילות ישראל, ואומר יסוד אדיר ביותר. למה דוד המלך אומר מזמור אנחנו הבנו? אז למה אומר בבורכו מפני אף שלום בנו? תגיד בבורכו מפני אף שלום, תדע שזה הבן שלו, או בבורכו מפני בנו. למה כתוב בבורכו מפני אף שלום בנו? כך שואל הספר אוצר תהילות ישראל, והוא אומר תשובה נפלאה. ישנה גמרא, מסכת סנהדרין, בדף כמדומני קוף זין. אומרת הגמרא, ביקש דוד המלך לעבוד עבודה זרה. דוד המלך ביקש לעבוד עבודה זרה. לא זאת אומרת, הוא בא לעבוד עבודה זרה. אז הגמרא שם יש 10 דעות במפרשים, למה? יש כמובן חס וחלילה שלא תחשוב שרצה לעבוד עבודה זרה. מה רצה? רצה להיכנס לבית עבודה זרה, לשתי דקות ולצאת החוצה. אם הוא היה נכנס לשתי דקות החוצה ויוצא, מה היו אומרים כולם? עבד עבודה זרה. בשביל מה הוא נכנס? מה הוא נכנס? לעבוד עבודה זרה, בשביל זה הוא נכנס. בראבו. יש כאלה שאומרים, הוא רצה לברוח לחוץ לארץ. וכל מי שדר בחוץ לארץ, אומרת הגמרא, דומה כמי שאין לו אלוהה, עבודה זרה. יש כאלה שאומרים שהוא רצה לעבוד, אבל לעבוד חיצונית ולא פנימית. זאת אומרת, הלב שלו לא היה עם זה, רק כלפי חוץ זה ייראה ככה. מה קרה? מה קרה? אומרת הגמרא, חשש דוד המלך מחילול השם. מה? אמר דוד המלך, יאמרו מלך שכמוני יארגנו בנו? מה אנשים אומרים? מה אנשים אומרים? דוד המלך, יש לו בן? נעים נראות ישראל, ההשלמה של אודום הראשון. אודום ראשי תיבות, אודום דוד משיח. דוד המלך, דעה אחת של הרגל הרביעי במרכבה. נו, הוא הבן שלו יהרוג אותו? איזה מין צורה זאת? מה יגידו אנשים? חילול השם! אמר דוד המלך, אם אני אלך ואני אעבוד עבודה זרה, אז מה יגידו כולם? מה מגיע לו? פלא שהבן שלו רוצה להרוג אותו? אז אם אלה, לא יחילו להשם. אומר הספר אוצר תהילות ישראל, משל למה הדבר דומה? משל למלך. מלך היה מאוד פדנט, מאוד קפדן, מאוד מאוד קפדן. מה הוא עשה הקפדן הזה? הוא פעם הזמין את אחד השרים שהוא הכי אוהב. הזמין את השר שהוא הכי אוהב לארוחת ערב. נתה הביאו לו לאכול מרק, ברגע שהביאו לו לאכול מרק לקח כפית, ורצה להכניס לפה שלו את הכפית מרק. טפטפו לו מהכפית שתי טיפות על המפה. שתי טיפות, טק טק על המפה. המלך מסתכל, מה? טיפות על המפה? מה, אתה תינוק בן שנתיים? אתה שר אצלי במלכות? מה, טיפות נופיך על המפח? מה קרה לך? נותן צלצול בזמזם, באים שתי שומרים, בבקשה, קחו אותו, תורידו לו את הראש. ומה, מה? להוריד לי את הראש? אומר, כן, למה? ומה זה מטפטף לך טיפות? מה, אתה ילד קטן? ילד קטן, ישר לגרדום. שמע את זה השר, תפס את כל הצלחת מרק, צ'ק, על הראש של המלך. חוטף מרק כתום של בו, זה, של בטטה על הפרצוף. כולו מטפטף לו המרק מהגבות. מה זה אומר? אומר, אדוני המלך, באהבתי אותך, הכנסתי לך בריקת פיזה. וככה אתה אוהב אותי, ככה זורק עליי מרק לעת,
אומר, כן. אתה אוהב אותי, זרקת מרגלת? הוא אומר, כן. למה? אומר, פשוט מאוד. אם אתה עכשיו תהרוג אותי, ישאלו מחר בתקשורת, תגיד, למה הרגו אותו? מה יגידו? הוא לקח כפית מרק, טפטפו לו שתי טיפות, אמר להרוג אותו. מה יגידו כולם? המלך שלנו? משיגנר. איך אומרים? ג'ננה. לא נורמלי. שתי טיפות, אפשר לחשוב מה קרה, נשפח לו אקונומיקה במרק. מה? שתי טיפות. מה קרה? אני באתי, לקחתי את הצלחת. טק עליך בפרצוף, מה קרה? תשמע, אחד זורק צלחת על המלך? מה לא ראה? לא ראה לו את הראש, לוותר אותו לגזרים. בגלל שאני דואג לכבוד שלך, ואני רוצה שלא יבזו אותך, אז מה אני עושה? אז מה אני עושה? אני עושה מעשה שכולם יבינו על מה הרקת אותי. כך אמר דוד המלך, אם אנשים ירו את הרב שלום לרדוף אחריי, למה הוא רודף אחריי? מה עשיתי שהוא רודף אחריי? מה עשיתי? מה יגידו? מי יודע מה דוד המלך בסתר, מה חילול השם? אני אלך, אני אעבוד עבודה זרה, אני אעבוד עבודה זרה, יגידו, בטח, בטח הוא מגיע לעונש הזה. פירוש הדבר שהוא ביקש מה? להסיר את הבושה כביכול מהמלך שסתם רודפים אחריו. לכן הוא אמר, אני אלך לעבוד עבודה זרה. פגש אותו חושי ארקי. אמר לו דוד המלך, אני הולך לעבוד עבודה זרה. שואל אותו, מה הסיפור? מה הסיפור? מה הוא אומר לו? פשוט מאוד. אני לא רוצה שיגידו, הרג אותי אבשלום, אז איך לעבוד עבודה זרה? אמר לו חושי ארקי, אין לך מה לדאוג. למה? כי כולם יודעים שאבשלום הוא בן של אשת יפה תואר. למה? כי אמא שלו הייתה מאחה, קראו לה בת המלך של גשור. אז היא גויה. היא גויה שלקחת אותה במלחמה. ואומרת הגמרא, למה נשמחה פרשת בן סורר ומורה לאשת יפה תואר? שמי שמתחתן עם אשת יפה תואר, מה יוצא לו? בן סורר ומורה. כולם ידעו שהוא בן סורר ומורה, ואף אחד לא יהיה להם שאלות, הכל יהיה בסדר גמור. זה לא בדיוק, לא בטוח שהם היו כולם אשת יפה תואר. לא היה לדוד המלך 400 מלחמות. מותר בכל מלחמה לקחת אחת. חיילים, אנשים אחרים שלקחו. זה לא הוא לקח. דוד המלך עשה רק 18 מלחמות. אדם לא יכול לקחת מסעית של שבויות להביא אותם הביתה. הוא לא יכול לקחת מסעית, אומר שמה אשת יפה תואר, נחמיר, ניקח אחד כזה אחד. אחד מלבד, אומרת הגמרא, וחשקתה בה ולא בחברתה, אומר אחד פלוס אחד, יש היום מבצעים, אחד זה הכל, אז הם אלה, לא יכול להיות דבר כזה, רק אחד, אז מה זה 400? אומרים לא שלא, 400 של כל החיילים הם היו, זה הפשט שכתוב שם. טוב, אם ככה מה פתאום מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו, מה זה? אומר למה כתוב אבשלום בנו? אומר הספר אוצר תהילות ישראל, דבר נפלא, אם זה היה רחמו לליסן שלמה המלך עודף אחריו להרוג אותו, אם שלמה המלך היה רודף להרוג אותו, הוא היה חייב ללכת לעבוד עבודה זרה. למה? כי אז לא היה לו את התירוץ של מה? של אשת יפה תואר, עם בית סורר ומורה. אבל עכשיו שאבשלום רדף אחריו, אז זה מנע ממנו ללכת לעבוד עבודה זרה. אמר דוד המלך, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. זה שאבשלום רדף אותו, לא חייב אותו ללכת לעבוד עבודה זרה. אז זהו, אמר מזמור. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו כאן יסוד נפלא נוסף בנושא הזה של בן סורר ומורה. מה? בגלל שהבן שלו לא היה שלמה. אם הבן שלו היה שלמה, אז הוא היה חייב ללך לעבוד עבודה זרה כדי להציל את החילול השם. ברגע שזה היה אבשלום, אבשלום והיה בן שלו מאשת יפה תואר, אבשלום מאשת יפה תואר, אז זה הסיבה שהוא לא צריך ללכת לעבוד עבודה זרה. רבותיי, עוד קטע אחד לפני שנסגור את כל הקצוות. בא משך חוכמה, פרשת השבוע, אומר המשך חוכמה, בירושלים אין בן סורר ומורה, בירושלים אין עגלה ערופה, בירושלים אין עיר הנידחת, כך הוא מביא תוספתא, אין מודדים ממנה עגלה ערופה, אין נעשית עיר הנידחת, רב נתן אומר, אף אין בה משום בן סורר ומורה. ירושלים אין בן סורר ומורה. למה? הוא דורש, כתוב, והביא, הוציא אותו אל זקני עירו ואל שאר מקומו, פרט לירושלים ששייכת לכל ישראל. בא המשך חוכמה ואומר יסוד מאוד מאוד מעניין, והיסוד הוא מסתדר טוב מאוד עם מה שאמרנו מקודם. אומר המשך חוכמה, אי אפשר לחנך בירושלים ילדים, אי אפשר לחנך ילדים שלא לאכול בשר ולא לשתות יין. למה? כי בירושלים כל הזמן אכלו בשר ושתו יין, כל הזמן. אמנם שר קודשים, אבל כל הזמן אכלו. למה כל הזמן אכלו? כי היה שם המון אנשים, עלו עם קורבנות.
עלו 50 קורבנות תודה. 50 איש הביאו קורבן תודה. קורבן תודה נאכל ליום ולילה. נאכל ליום ולילה. אם הוא נאכל ליום ולילה, צריכים לגמור אותו. איך תגמור? יש 36 לחמים. 100 קילו לחם. איך תגמור 100 קילו לחם? הוא עלה לירושלים עם המשפחה שלו, לקח מיניבוס 15 איש. 15 איש יכולים לאכול שלמים, 36 לחמים. אז מה עושה? יושב בעיר העתיקה, אומר, שלוימי, קום תריים, צידו המיתוק צי, קום תריים, בוא תאכל ארוחת צהריים. דוד, קום תריים, צידו המיתוק, בבקשה, בוא תאכל צהריים. חזקאל, קום תריים. ברוך השם, גמר לאכול, יצא מסוכה אחת, ואמר לו, דוד, קום תריים, צידו דה קורבן טוידו. יצא ברגגס דה קורבן טוידו, הוא אומר, דו חשתיק לי ועושה, די, לא חמור לה קורבן טוידו. דו סיגמי נופה, אופה ניתוח, אין דו סיגמי אנדרזה. קום תריים, תאכל משהו. אכל פה בסוכה, בא אכל עוד משהו, אחרי זה עוד סוכה מתאביס לשלומי, זה שלומי וזה קורבן טוידו, ובן פורת יוסף, כולם היו במצב של אכילה, אוכלים שם, שותים גם יין של מייסר שייני, בן פורת יוסף. אומר המשך חוכמה, יש גמרא במסכת פסחים, דף נון זין, ארבע צווחות צווחה הזרה, ארבע פעמים שמעו צעקות בהזרה, בת קול, יצא משמיים. אחד הצעקות אמרו, שאו שערים ראשיכם, ויכנס יוחנן בן ארבעי. מזמינים להיכנס את יוחנן בן ארבעי, אבוי אבוי, מזמינים אותו. מה היה יוחנן בן ארבעי? מה הוא היה? מה הוא היה? כהן גדול. מה הוא עשה? מה המיוחד שבו? אומרת הגמרא, שהיה ממלא קרסו מקודשי שמיים. הוא היה נכנס לבית המקדש. כל מה שהיה בבית המקדש שהכהנים לא הספיקו לאכול, הוא היה אוכל. אמרו עליו על יוחנן בן ארבעי. שהיה אוכל 300 עגלים. מה, מה הבעיה? אני רואה שיש לכם... 300 עגלים, ושותה 300 גרבי יין, והיה אוכל לקינוח סעודה 400 שאה גוזלות. 300 זה גוזמה. 40 שאה גוזלות, אתה יכול לאכול? כמה גוזלים אתה מסוגל להכניס? לא, אמר שחצי גוזל הוא אכל. חצי גוזל. 40 שעה גוזלות, עזוב 300 גוזמה, הולך. אבל זה לא גוזמה. אומר רשי, פשוט מאוד, הוא היה כהן גדול, והיו לו הרבה כהנים שסמוכים על שולחנו. היו הרבה כהנים שאכלו אצלו. אז זה היה מביא את כל הנותר, וכל הכהנים האלה אוכלו מזה, זה לא שהוא לבד אכל. אבל מה לומד מזה המשך חוכמה? אומר המשך חוכמה, כולם אכלו! היה אוכל, היה שתייה, היה יין, היה כל הזמן. אומר המשך חוכמה, לכן, אתה לא יכול לטבוע מילד שאוכל בשר ושותה יין, במה? במקום שכולם אוכלים בשר ושותים יין, אי אפשר לטבוע ממנו דבר כזה. ולכן לא היה בן צורר ומורה בירושלים. בא ירושלמי, על הגמרא הזאת, מסכת סנהדרין, פרק ב' הלכה ז', אומר הירושלמי, בדיוק כמו הבבלי, למה הורגים את הבן צורר ומורה? למה? ירדה דעתו לסוף דעתו של אדם, למה? עתיד לגמור נכסי אביו ואמו ויושב פרשת דרכים, הוא כפח את הבריות והורג את הנפשות. מוסיף הירושלמי עוד קטע אחד, וסופו לשכח תלמודו. ואמרה תורה, ימות זכאי ואל ימות חייו. אומר הרב ניימן, רב יעקב ניימן, ראש ישיבת אור ישראל לצעירים, בספרו דרכי מוסר, ואמר הסבא מכלב, את הבן צורר ומורה הזה הורגים למה? כדי שימות זכאי, למה? כי אמרה תורה, אם תשאיר אותו לחיות, מה תהיה התוצאה? ילסתם את הבריות, יחלל שבת, אז תהרוג אותו עכשיו, למה? שימות זכאי. ומכאן פתח תקווה גדול לראש השנה. מה פתח תקווה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שימות זכאי, אז אם אדם מלא בעבירות, מלא בעבירות! והוא מכריז בראש חודש אלול, ריבונו של עולם, אני רוצה לחזור בתשובה שלמה, אז הקדוש ברוך הוא לא לוקח אותו, למה הוא לוקח אותו? כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שאותו בן צורר ומורה ימות זכאי, כך רוצה הקדוש ברוך הוא שמה? שגם אחותה ימות זכאי, אז הוא ודאי ייתן לו לחיות, רק מה צריך לעשות? צריך לחזור בתשובה, להראות שאתה רוצה, באותו רגע שאתה מראה שאתה רוצה, הקדוש ברוך הוא יעזור לו לחזור בתשובה. עד כאן דבריו הנפלאים של הרב ניימן. בא רב חיים שמולביץ, ואותו דבר רב ברן קוטלר, שתי מלאכים בסגנון אחד, ואומרים דבר נפלא. אומר הירושלמי תוספת אחד, לבסוף גונב, מלסתם את הבריות, מקפח נפשות, אמרה תורה, ימות זכאי. ירושלמי מוסיף עוד שלוש מילים, וסופו משכח תלמודו. אומר רב חיים שמולביץ, כותב שם פני משה, אני לא הבנתי מה הקשר, מה הקשר בין זה למה? מה הקשר עכשיו? סופו משכח תלמודו. אומר רב ברן קוטלר, אומר רב חיים שמולביץ, שניהם אותו יסוד.
כל זמן שהוא מחובר לתורה, יש סיכוי שהוא יחזור. פירוש דבר, אם הוא לומד תורה, בא לשיעור תורה, מעניין אותו תורה, לומד תורה, משהו, יש חיבור, מהחיבור הזה הוא יחזור בחזרה. למה? אומר הירושלמי, הלוואי אותי עזבו ותורתי, שמרו, למה? שהמאור שבתורה מחזירה למוטב. פירוש הדבר, הכוח של התורה מחזיר אותו בחזרה למוטב. פירוש הדבר, שאדם שרחמנא ליצלן יידרדר, אתה רוצה להחזיר אותו, תחבר אותו לתורה. אם אתה מחבר אותו לתורה, זה הכוח לחזור בתשובה, זה הכוח לחבר אותו בחזרה לדרך הזו. אומר רב חיים שמואלביץ, על פי זה תבין, הגמרא בברכות י"ז שואלת, אני נשי במאי קזחיין, במה נשים זוכות? אומרת הגמרא, בשכר מים זוכות? שולחות את בעליהם ללמוד תורה. הנה, ברוך השם, יושבים פה 200 יהודים, עכשיו נמצאים פה, מי שלח אותם לפה? אנשים שלחו אותם לפה, שלחו אותם. זה הזכות שלהם ללמוד תורה, שולחות את הבנים שלהם ללמוד תורה, זה הזכות שלהם ללמוד תורה. שואלים כל המפרשים, אני לא מבין, מה זאת אומרת נשי במאי קזחיין? חסר לנשים מצוות? מצוות בכל המצוות שלא תעשה, יש להם מצוות עשה שהן מצוות, גם מצוות עשה שהיא לא מצוות, מצוות עשה שהזמן גרמה היא מקיימת, יש לה מצווה, מה זה במאי קזחיין? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד, חז"ל אומרים לנו על גמרא במסכת ברכות, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. מה זה ולא זכיתי? אומרים חז"ל, ולא ניצחתי שיעשו כדבריי. יוצא שהמילה זכיתי זה ניצחון. שואלת הגמרא, הני נשי במאי קזחיין, במה הן מנסחות את היצר הרע? כי הקדוש ברוך הוא אמר, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. אז איך אפשר להתגבר? נשים לא מצוות על תורה. אז איך? אומרת הגמרא, היא לא צריכה ללמוד תורה. אסור לה גם ללמוד גמרא. מה שהיא מצווה יכולה ללמוד. אבל מה? אם היא לומדת, נותנת לבעלה ללכת ללמוד. או שהילדים שלה הולכים ללמוד. בשכר זה יש לה לימוד תורה. סימן שכל אחד שמחובר לתורה, יש לו כוח להתגבר על היצר הרע. אומר הירושלמי, בן צורר ומורה לבסוף משכח תלמודו. משכח תלמודו, כבר אין לו סיכוי. עד כאן הדברים של רב חיים שמואלביץ. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת ולסיים להיום. בספר המאור שבתורה, הוא שואל שאלה שפתחנו את השיעור. איך אפשר להבין צדיקים כאלה יוצאים למלחמה, פתאום אשת יפה תואר? פתאום! אחד שלא מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, ולא בסיטת דעת שלו פעם בתחילת התפילה, סוף התפילה, אתה מדבר על אנשים, מה שנקרא, the top of the line, מה שנקרא, הכי גבוה, צדיקי עליון. איך פתאום בן אדם כזה יוצא ומעניין אותו איזה שיקסה שמה? מגועים. איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות? התשובה לכך, אומר הספר המאור שבתורה, דבר נפלא. ישנה גמרא במסכת סוכה. אומרת הגמרא, שבע שמות יש לו ליצר הרע. היצר יש לו שבע שמות, כי תצא למלחמה על אויביך. אויביך אמרנו, זה לא אחד, זה מלא. הקדוש ברוך הוא קרא לו רע, ומוישה רבינו קרא לו הראל, ודוד קרא לו תמה, ושלמה קרא לו שונא, וישעיה קרא לו מכשול, ויחזקאל קרא לו אבן, ויואל קרא לו צפוני. שבע שמות יש ליצר הרע. מה זה השבע שמות? שבע שמות זה שבע כוחות שיש ליצר הרע. רבותיי, שבע כוחות שיש ליצר הרע, והיצר הרע יוצא להילחם. יוצא להילחם במה? יוצא להילחם כנגד כל אדם, כל אדם באשר הוא. מספרת הגמרא במסכת סוכה, שם באותו דף, במסכת סוכה דף נ"ב, יום אחד ישב אביי ושמע שאדם אחד אומר לגברת שהוא לא מכיר אותה, לא אשתו, אומר לה, גברת, מחר אני הולך למקום פלוני, אולי את מצטרפת איתי? לא אשתו. אמר אביי, ככה? הוא מזמין אותה להצטרף? מי יודע מה יהיה בסוף הנסיעה הזאת? מי יודע? אמר אביי, אני הולך אחריהם, אני לא אתן להם להתייחד ביחד, אני הולך. אביי, המורה, הולך להציל אותה מעבירה. הולך 3 קילומטר, הולך 3 פרסאות, ב3 פרסאות הגיעו לצומת. אומר הגבר לאישה, כל טוב, אני צריך לפנות פה ימינה. כל טוב, אומרת אותו מאוד, אני פונה פה שמאלה, ונפרדו. אמר אביי, אני... הוא אמר את זה בלשון סגי נאור, אני לא הייתי עומד בזה, לא הייתי עומד בזה. אמר לו, הוא סבא, מה אתה מתפלא? כל הגדול מחברו, כל גדול ממנו, אז מה אתה מתפלא? אין שום פלא. פירוש הדבר, שככל שהאדם יותר גדול,
היצר הרע מגיע יותר חזק. רבותיי, בעוד חודש ימים יהיה יום הכיפורים. בעזרת השם כולנו מכירים את מה שאנחנו נעשה בעזרת השם ביום הכיפורים בתפילת המוספים. הלוואי ונזכה כבר יהיה בבית המקדש. עומד הכהן ולוקח מדם הפר ומזה על הכפורת, אומרת התורה, ולקח מדם הפר ויזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה 7 פעמים. אז כמה הוא מזה בסך הכל? 8. איפה הוא מזה? 1 למעלה ו7 למטה. אומר רבינו חננאל, איפה שכתוב על זה למעלה, על פני הכפורת 1, ולפני הכפורת זה למטה, כמה שם? 7. מה הוא אומר? הוא אומר, הוא מזה 1 למעלה ו7 למטה. למה מזים 1 למעלה ו7 למטה? למה אמר הקדוש ברוך הוא ככה? אומר הספר מלאכת עבודת הקודש, ובסך הכל היו 8 הזאות. למה 8? אם עברו על התורה שניתנה ב8 אפים, התורה ניתנה ב8 אפים, באילו הם? אמרתך, דבריך, חוקיך, מצוותיך, משפטיך, עדותיך, פיקודיך, תורתיך. אז אם אלה 8 פעמים מילאו את התורה, לכן מזים 8 פעמים. ועוד כתב שם, לחפר על 8 גופי אבירה, 1 ברגליים ממהרות לרוץ לרע, בערווה, בידיים, בפה, בלשון, בעיניים ובאוזניים, ואחד למעלה כנגד הלב. אז מזים 7 למטה ואחד למעלה. אומר הספר, אומר הספר כתב סופר, הכהן הגדול רוצה ללמד סנגוריה על עם ישראל ביום הכיפורים. הוא רוצה להגיד, ריבונו של עולם, תראה עיד עליך היהודים הטובים שלך, לא רוצים לעבור עבירות. איך אומר רב אלכסנדרי? ריבונו של עולם, רצוננו לעשות רצונך, ומי מעכב? שאור שבעיסאו, שיעבוד מלכויות. ריבונו של עולם, אני רוצה לעבור עבירה, אני רוצה להיות דבוק בך, רוצה ללמוד כל הזמן, רוצה לקיים מצוות כל הזמן. אז מה זה? איך אני עובר עבירה? משה, מה אני יכול לעשות? בראת לי יצר טוב אחד, ויצר רע עם 7 כוחות. 7 שמות יש לו ליצר הרע. רע ואבן ומכשול וצפוני והכל. הוא 7, ויצר הטוב כמה יש? 1. אז מי מושך אותנו למעלה? 1 מושך למעלה. כמה מושכים אותנו למטה? 7. עומד הכהן הגדול ואומר, ריבונו של עולם, איך עוד למעלה ושבע למטה? ריבונו של עולם, תגיד, זה יכול להיות ככה שנתגבר עליו? איך יש אפשרות? יצר טוב אחד מושך אותנו למעלה ושבע גורים אותנו למטה, איך נעמוד בזה? רבותיי, איך אנחנו אומרים? וכך אוי אוי נה, אחת ביחד, אחת ושתיים. למה צריך להגיד אחת ושתיים? תגיד 1, 2, 3, 4, 5, 6. מה, למה צריך להגיד אחת ואחת, אחת ושתיים? מה צריך להגיד? הכל כוח. מה? אומר ריבונו של עולם, תראה, בראת 1 שימשוך אותנו למעלה ו7 למטה. אז 1 בא מול 1, הכוח הזה בא מול אבן, ו2 בא מול צפוני, ו3 בא מול רע, וזה מול אבן, מול צפוני, כל אחד, תראה, 1 ו2, 1 ו3, כל הזמן, על פי כתב סופר. אומר הספר, תויר עשוי לו לרמון, לא, לא, חס וחלילה. למה אתה מונה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, כך צריך למנות, אחת ואחת, אחת ושתיים. מה הוא בא להגיד? מוישלה, אל תבוא אליי, תגיד לי, ריבונו של עולם, 1 למעלה, 7 למטה, אני לא השם, אתה השם. אתה לא מתת לי 7, אתה השם. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אחת ואחת, אחת ושתיים. יש יצר טוב מול רע, יש יצר טוב מול אבן, יש יצר טוב מול צפוני. מול כל אחד יש לך יצר, הפעם הוא לא בא ב7. אין 7, הוא לא בא ב7 תעבוד, תמיד בא ב1. אם הוא בא ב1, תמיד יש לך 1 כנגדו. אני שם לך 1 כנגדו, 1 ו1, 1 ו2, 1 ו3, 1 ו4. אומר הספר שביעי לפנחס, דע לך שזה העבודה של חודש אלול. אלול ראשי תיבות, 1 למעלה, 7 למטה. זה העבודה של חודש אלול. אתה בא לחודש אלול, תדע לך, שמה? באת לחודש אלול, כמו שככל מי שגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. ככל שהזמן גדול יותר, ככה יצר הרע גדול יותר. מה? ככל שהזמן יותר גדול יצר הרע? התשובה היא כן.
בט"ו בשבט היצר הרע עובד פחות. מתי הוא עובד יותר? ביום כיפור. ביום כיפור היצר הרע עובד יותר. אתה יודע למה? אומר הרב ניימן בספר שלו. למה קוראים פרשת העריות ביום כיפור? יום כיפור, אין לך משהו אחר לקרוא? מנחה יום כיפור, פרשת החיות, מה אתה קורא פרשת העריות הקיימות? מה התשובה? ביום כיפור. יום כיפור, שלא תחשוב, אתה כולך מלאך. לא אוכל, לא שותה, עוד מעט אתה ציפור. אומר, לא תדע לך, ביום כיפור, יום כיפור. אתה בלי נעליים, בלי כנפיים, אתה דבוק נראה לך בעולמות העליונים. אבל תקרא פרשת העריות. למה? כי אתה בפרשה של פרשת העריות ביום כיפור. אתה רוצה לדעת שזה ככה? אומר הספר דרכי מוסר דובר נוירו. עם ישראל בפסגה, הפסגה הכי גדולה של עם ישראל, מתי הייתה? מתן תורה. אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם, אתם נחשבים כמו מלאכים, לא תמותו. נתכפר חטא אדם הראשון. עם ישראל כולם במצב שלא היה כדבר הזה. כולם. אוכלים מן, אוכלים כמו מלאכי השרת, שלושה ימים קודם אל תקשו אלישע, כולם פרושים, צדיקים גדולים. בא המלאך, אותו שטן, מה הוא עושה? הוא בא לעם ישראל ואומר, סליחה, איפה משה רבנו? הוא אומר, אוטוטוט. כבר צריך לבוא. אוטוטוט. מה, מתי הוא אמר שהוא בא? בא שש, שש, שש. נו, בא שש. אמר, מה, כבר עבר שש? מזמן כבר עבר. לא, זה יבוא עוד מעט. לא יודע, מה, משה, מה, אין לו שעון, מה? הוא לא יבוא. יבוא, יבוא. יבוא, יבוא. אתם רוצים לראות שהוא מת? מה השטן הולך עושה? מראה להם, אומרת הגמרא שבת פיתת, מה הוא מראה להם? מיטתו של משה רבינו, של משה רבינו פורחת באוויר. תגיד, מה קרה לך? מה התשובה? בשיא של עם ישראל, בשיא של אני אמרתי אלוקים אתם ובליהו לכולכם, כל הגדול מחברו, הוא אף פעם לא הראה למיטה של מישהו פורחת באוויר. פתאום פה מיטתו פורחת באוויר, מה קרה? מה התשובה? נמצאים בפסגה, צריכים להוריד אותה מהפסגה. איך מורידים מהפסגה? זה הדרך להוריד מהפסגה. הגעת לפסגה, נוריד אותך למטה. זה התפקיד שלו. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין טוב מאוד, אומר הספר המאור שבתורה. עשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש. עשרה ניסים. לא הפילה אישה מריח בשר הקודש, ולא נראה זבוב בבית המטבחיים. לא ביום ראשון ולא ביום שני ולא ביום שלישי ויום רביעי ולא ביום חמישי. מעולם לא כיבתה אש. לא כיבש גשמים את עצי המערכה. מעולם לא הזיזה הרוח. איזה ניסים, כל יום. יש נס אחד, פעם אחת בשנה, מופיע פה ברשימה. מה הנס הגדול? לא הראה קרי לכהן גדול ביום הכיפורים. שואל הספר מדרש שמואל, לא יקר קרי לכהן גדול ביום הכיפורים? חסר יהודים צדיקים ושלמים שלא הראה להם קרי לא רק ביום הכיפורים. 50 שנה! אז מה קרה? לא יראה קרי לכהן גדול ביום הכיפורים. למה שיראה קרי? הוא לא יושן בכלל. לא נותנים לו לישון, פרחי כהונה, עושים לו צ'קה צ'קה עם האצבע, מקרים לו ספר איוב, הוא אומר, הלו בוא תתעורר, אתה רואה אותו נרדם, לא, לא, כהן, הלו, תשמע מה קרה עם איוב, איזה דרמה. לא נותנים לו לישון, רגע, לא נותנים לו לישון. נו, שבעה ימים קודם יום הכיפורים מפרישים אותו, מביתו, כבר יוצא מהבית, שבעה ימים כולם שלום, להתראות. מחר יכול להיות סתמת בצהריים, תיכנס עם המחתה, מי יודע איזה מחשבה, תקת זיכרונו לברכה. את מי סוגל לישון אם מחרת זיכרונו לברכה? כל הכפרה של עם ישראל, הכתפיים שלו, לא יראה קרן כהן גדול. אומר המדרש שמואל, ואין לך נס יותר גדול מזה. אין לך נס יותר גדול מזה. למה? כי השטן יודע שכל יום הכיפורים נמצא על איפה? על הכתפיים של הכהן הגדול. הכל על הכתפיים שלו. פנצ'ר אחד ואין יום כיפר. אז מה הוא עושה? הוא יפעיל את כל הכוחות שלו כדי לטמא את הכהן גדול. כל הכוחות שלו יגייס את הכל כדי להחטיא אותו. פירוש הדבר שכל הגודל מחווי רוי יצרו גודל ממנו. וכל תקופה גדולה היצר שלה יותר חזק. אומר הספר המוהר שבתוירו, ועל זה הוא מביא זויר. ויהי כהיום הזה ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. על מי הפסוק הזה מדבר? יוסף הצדיק. והיא כהיום הזה, איזה יום זה? הוא לא אומר את זה. למה הוא לא אומר את זה? כי לא כתוב והיא היום. כתוב והיא כהיום. כמו ראש השונה. והיא כהיום ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, כותב הזויר.
יום שהיצר אורש שולט בעולם ויורד להסתיל לאנשים, ממתי? הוא יום שבא האדם לחשוב בתשובה על חטאיו, או להשתדל בתוירו ולעשס מצווס התוירו, ויובו הביתה לעשס מלאכתו בשביל לעסוק בתוירו ולקיים מצווס התוירו, שזו מלאכס אודום בזה אוילום. אומר הזוהר, תדע לך, אם אתה מחליט לחזור בתשובה, אתה מחליט לעשות פעולות, ויבוא הביתה ואיקה היום, אתה מתארגן, תגיד, אוה, אני יוצא למלחמה. תדע לך, אתה יוצא למלחמה, תבוא אשת יפה תואר. אשת יפה תואר? מה פתאום בא אשת יפה תואר? התשובה היא כי יצאת למלחמה. יצאת למלחמה, תדע לך, מחכה לך בגים בדרך. שלא תגיד, הנה, אני יוצא למלחמה, אני צדיק. כל הגודל מחווי רוי, יצרו גודל ממנו, אי אפשר להיפטר ממנו. מחכה לך על כל צעד וכל פינה, בעיקר בחודש אלול. כולם מנסים לחזור, אתה מדבר עם אנשים, נו, מה הספקת לעשות באלול? מה אומר, אני שבור, שבור לחלוטין, שבור. מה קרה? 10 ימים עברו מאלו, אני לא מרגיש כלום, לא מרגיש, לא מרגיש. כמחת בבשר המת, כלום לא מרגיש. מה התשובה? לא שאנחנו יכולים להרגיע את עצמנו, אבל זה היצר הרע. כל הגודל מחווי רוי, לא רק בבן אדם, כל הגודל מחווי רוי גם בתקופה, שהתקופה היא תקופה גדולה, בא יצר הרע לעבוד. ביום כיפר הוא בא להחטיא את הכהן גודל, זה העבודה שלו. אם ככה בסייעתא דשמיא, נותרו לנו עוד 21 ימים. 21 ימים עד ליום הגדול ראש השנה. עוד 30 יום עד יום הכיפורים. רבותיי, שלא נאבד אף רגע. איך אומר? אומר הפונים יופס, שעה אחת בחודש אלול שווה ליום שלם בכל השנה כולה. בואו ננצל את הימים שנותרו לנו, שנדע שהמלחמה קשה, אבל אם אתה יוצא למלחמה, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ונזכה בעזרת השם לעלות ולהתעלות ולחזור בתשובה שלמה, ונזכה להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים, אמן ואמן.